בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בסייעתא דשמיא בשיעור נוסף וחזוני של אמונה וביטחון. כל העשרות שיעורים האחרונים שבאנו ודיברנו, זה היה קצת רחוק מעניינים של אמונה וביטחון, אבל כן קשור לאמונה וביטחון, כי הוא בא ומדבר על המסורת של חכמי ישראל, ואין כזה דבר אמונה וביטחון בלי דברי תורה, כמו שאם נזכיר את השיעורים הקודמים, את האדם הזה שחשב שהרב שפתח לידו תלמוד תורה, ליד התלמוד תורה שלו וירד לחייו, אז הוא בעצם עובר על השולחן ערוך, כל מסורת התורה שבעל פה, היא זו שמטווה לנו עיניים, את האמונה או ביטחון שצריך להיות אך ורק לפי מסורת התורה, שבכתב ושבעל פה, ועכשיו הוא מדבר על התלמידי חכמים, שהם בעצם ממשיכי מסורת התורה שבעל פה, ומה קורה ליצר הרע, איך עובד יותר נכון היצר הרע כדי להוריד את ההשפעה שלהם, של אותם התלמידי חכמים. הוא רוצה הרי, אם יש לו תלמידי חכמים, אז הם אלו שגודרים את הצון. הם אלו שהרואים, אם הם רואים טובים, גודרים את הצון. אז מה עושה היצר הרע? בוא נגיד שהרואים יש להם נגיעה. או אתה יודע למה הם גודרים את הצון? כי הם אחר כך צריכים לשחוט את הצון, ולאכול את הצון, ולקחת לו את הבשר ואת החלב, לא בגלל שהם באמת אוהבים את הצון. זה בדיוק הנקודה הזאת של השוחד. והוא אומר שאדם שלוקח שוחד, זה חוק שבוודאי יתה לו את הדעת, ואין מצב שלא, כי אם זה כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא יסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. ולכן כשבא בן אדם ואומר לך, שהבן אדם, שהרב שלו, שאתה מתרחם הזה, לוקח שוחד, זאת אומרת, שהכל עקום אצלו. הכל עקום. זה הנקודה שצריך לדעת בדבר הזה. שכשבן אדם מוציא שם רע על רב, אז אם למשל הוא מוציא עליו משהו ספציפי, הרב הזה לא בסדר, הוא לא יודע מספיק. אתה יודע מה, הרב הזה קצת מחפף, הרב הזה כן, הרב הזה אין לו קול יפה, הוא לא חזן נחמד, הוא לא יודע לקרוא בתורה. כל הדברים הללו זה בעיה ספציפית. משהו קטן, אבל אם הוא אומר הרב הזה משוחד, זאת אומרת, הכל רקוב אצלו. אם הוא משוחד, אם הוא באמת לוקח שוחד, אם הוא באמת לא יכול לפסוק לפי אמיתות התורה, לפי נתינת התורה, ללא שום רצון אישי, נגמר. אומר כאן החזון איש, והנה, אין אזהרת השוחד מכלל המשפטים, אלא מכלל החוקים. ידוע, הרי יש לנו שתי פרשות בתורה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ויש גם פרשת חוקה, זאת חוקת התורה. מה ההבדל בין משפט לחוק? רש"י כבר אומר, לפי שאומות העולם מונים את ישראל, מונים זה מצערים. אומרים לעם ישראל, מה אתם? זה רש"י בתחילת פרשת חוקת. מה אתם באים ועושים כל מיני מצוות מוזרות? חזיר אסור לאכול, אבל פרה מותר לאכול. אפילו אם אתה תשחט החזיר בדיוק, לפי ההלכות, כן? עם שתי סימנים, רוב שתי סימנים, והכל לפי הדקדוק, תבדוק לו את הריאות, תבדוק לו את הסרחה, תבדוק לו, הכל בסדר, אבל זה חזיר. מה הסיבה שחזיר לא ופרה כן? שעטנז. מה הסיבה? מה אכפת לך ללבוא שעטנז? צמר ופשטן ביחד. מה אתה מקפיד על דברים כאלה שלא נראים הגיוניים? דרך אגב, זה אחד מהדברים שמוכיחים לאמיתות התורה. מה זאת אומרת? כשלו יצויר שבן אדם היה בא ונותן את התורה. איזה חוקים הוא היה בא ואומר? הוא לא היה אומר חוקים לא הגיוניים, למה? ברגע שאתה אומר חוק לא הגיוני, כל הסיכויים שאף אחד לא יקבל, ולא רק שאף אחד לא יקבל, בוודאי שאף אחד לא ילמד את הילדים שלו, את התלמידים שלו, חוקים לא הגיוניים. לא לגנוב אני מבין, לא לרצוח אני מבין, לא לנוף אני מבין, כבד את אביך אני מבין, אבל לשמור שבת, לנוח אני מבין. אבל מה האדם שכותב שתי אותיות בשבת? כותב! שתי אותיות, סך הכל. כותב דן. מטרים בו? תיזהר. אתה חייב מיטה. מה מיטה? אתם מיטה, איזה מיטה בראש שלך. מה מיטה? כתבתי דן, כתבתי גד, מה כתבתי? והולכים סוכלים אותו. מה עשיתי? תגיד לי, מה עשיתי? מה, אתה משוגע? אתה סוכל אותי? על מה?
לא, באים ואומרים לו, אם הוא ממשיך תוך כדי דיבור מההתראה ועושה, אז הוא חייב. אז הוא חייב. אז הוא צריך אחרי ההתראה. אפילו לא חייב. אם למשל דוגמה, בן אדם בא לכתוב. אפילו עוד לא כתב. וכבר מטרים אותו, מטרים בו, אפילו לפני שהוא כתב. וכתב שתי אותיות, הוא כבר חייב. זאת אומרת, הרעיון הוא, שבעצם כל הדברים הללו זה לא משהו הגיוני. זה לא משהו ש- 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 שאתה מבין אותו. מה הבעיה לאכול דג רק עם סנפיר? הרי אם יש לו קסקסת, ודאי יש לו סנפיר. אבל אם יש לו סנפיר, לא בהכרח שיש לו קסקסת. מה אכפת לך שאני אוכל איזה סבמנון שיש לו סנפירים ואין לו קסקסת? מה מפריע לך? מה? זה. אתה דג לידו, סלומון, אני יכול. עוד יותר, יש סוגי דגי טונה. דגי טונה זה צריך לדעת במערכת הכשרות, יודעים את זה מאוד. נראה ממש דג טונה, אבל הוא לא כשר. אפילו השם שלו זה טונה. אבל זה סוג דג טונה שהוא לא כשר. יש אותו דבר גם סוג של דג שממש דומה לדג סלומון. צבע כתום, צבע, אבל הוא לא כשר. מה אכפת לך? עכשיו לך תסביר לאומות העולם. תסביר לסיני הזה שאוכל כל דבר שזז. חוץ ממכונית, כל דבר שיש לו רגליים, חוץ משולחן, תסביר, למה אסור לבוא ולאכול את הדבר הזה? הוא לא מבין. אומר הקדוש ברוך הוא, חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות להרער אחריה. אומר החזון איש, תדע לך, השוחד, אין עזרת השוחד מכלל המשפטים, אלא מכלל החוקים. עכשיו, לכאורה, זה לא מובן, למה השוחד זה חוק? השוחד זה הכי מובן. הרי אם אתה משחד מישהו, אז אוטומטית הוא הולך לטובתך. הסברנו את זה, איך הלב האנושי ישר נוטה. ואז הוא מסביר ואומר, איך יכול להיות ששוחד הוא נהפך לחוק? זאת אומרת, משהו בלי טעם, משהו שאתה לא מבין איך זה עובד. איך זה עובד, אי אפשר להבין. אז הוא אומר, אם נשים לב, איזה נגיעה יש לאדם הכי גדולה? הנגיעה הכי גדולה של האדם, זה הנגיעה של עצמו. הוא נגוע בעצמו. הרי אין אדם רואה חובה לעצמו, אדם לא יכול לראות נגיעה לעצמו. אז הוא אומר, אבל מצד שני, לא עשרה תורה הוראה לעצמו. ואדם רואה טרפה לעצמו. ככה אומרת הגמרא במסכת חולין, דף ממדלת עמוד ב', אמר רב חסדה, איזה הוא תלמיד חכם, זה הרואה טרפה לעצמו. מה זה, אתה יודע מה הגדר של תלמיד חכם? אומר אחד שיכול לפסוק לעצמו, לא צריך ללכת לשאול רב, כל דבר להתקשר, כל דבר לשאול, לא. אומר אדם שבא ורואה טרפה לעצמו, זה תלמיד חכם. עכשיו לכאורה, איך אתה אומר שהוא תלמיד חכם? הלו, מסוכן שהוא יתיר לעצמו. הרי אם הוא יגיד, אתה יודע מה, אני בסדר, אני חושב זה בסדר, והוא יאכל את זה, וכל הסיבה שהוא אמר שזה בסדר, מכיוון שהוא נגוע, כי הוא רוצה את הסטייק הזה, רוצה את הבשר הזה, אז אתה מכשיל אותו. אבל אומר רש"י, זה הרואה טרפה לעצמו, כשנולד ספק טרפות בבהמתו, יש כאן שאלה, לא שאין שאלה, ונראה בו טעם לאיסור וטעם להיתר, ואינו חס עליה ואוסרה. מה זאת אומרת? אדם שרואה טרפה לעצמו, זאת אומרת, הוא סוג של תלמיד חכם כזה, שיודע אפילו להכריע לעצמו שזה אסור. וכמובן, אם זה מותר, זה מותר. אם זה אסור, זה אסור. אבל יש לו כוח לבוא ולהכריע לעצמו. והשאלה הפשוטה, הרי אם מישהו היה נותן לו כסף, ואומר לו, אתה יודע, אם אתה פוסק לי שזה קשר, אתה מקבל 100 דולר. למה? הפרה הזאת עולה 5,000, 6,000, 10,000 דולר, משהו יקר מאוד. זה פרה שכשהייתה אוכלת את החיטה, שרו לה שמה בטהובן, נתנו לה לשתות בירה. יש פרות כאלה, היום חיים יותר מבני אדם. ומוכרים כל קילו של פרה במאות שקלים, אלפי שקלים. אנשים מבזבזים את כל החיים שלו. זה בן אדם, הוא עבד לפרה. אז היא אומר תמיד, את פרה הזאת מגדלים אותה חצי שנה, שנה, מוסרים את הנפש בשבילה, ממש.
למה היא צריכה בדיוק, אסור לה להתאמץ יותר מדי, שלא תפעיל שרירים, שלא תהיה קשה, הבשר שלה לא יהיה קשה, צריך להשקוט אותה, להעביר לה בירה ולהשמיע לה כל מיני דברים, והבן אדם עובד קשה בשביל זה, בשביל מה? בשביל שהוא ייהנה ממנה 5 דקות, זאת אומרת הפרה נהנית ממנו חצי שנה, שנה, שנתיים, והוא בשביל ליהנות ממנה 5 דקות, אפילו לא 5 דקות, כמה זמן לוקח מהפה, מהשפתיים ולפנים, עד שזה עובר תחך, נגמרו עם בלוטות הטעם באופן מהיר. כמה שניות. זאת אומרת, בשביל הכמה שניות האלה, בן אדם עובד חצי שנה, עובד שנה, עובד שנתיים, אבל בסדר, כל אחד ו... וענייניו, כמו שאומרים. ואתה לא מתחכם הזה, אם היית אומר לו, תקשיב, קח $100, אם אתה תפסוק לי שזה כשר, זה בסדר. אוטומטית, ההוראה שלו הייתה פסולה. למה? הוא נגוע. אבל פה, שאתה אומר לו לראות את כל הפרה, ושהוא ירוויח $10,000, כי זה הפרה שלו, או פה הוא לא נגוע. תסביר לי את ההיגיון. עוד פעם. אם אתה בא אליו עם פרה ששווה $10,000, ואומר לו, קח $100, תכשיר לי אותה, הוא נגוע. אבל איפה שהפרה שלו, של התלמיד חכם, ויש לו שאלה, שכל $10,000 עומדים בסכנה, הוא לא נגוע. מה ההיגיון? אמר אחרי אדון איש, חוק. זה חוק, זאת חוקת התורה. זאת חוקת התורה, זאת חוקת הפרה. הפרה הזאת, לא מובן. שהרי לא עזרה תורה הוראה לעצמו, ואדם רואה טרפה לעצמו. אף אם הוא דל וכל חייו תלויים בו. הוא מקצין את זה עוד יותר. התלמיד חכם הזה ששחט את הפרה המסכן, הוא חסך את כל החסכונות שלו לחתונה של הבן שלו. שישחטו את הפרה, וכל האורחים, וכל העניינים, והכל בלגן, ולחץ, וקהל, ואנשים, והוא דל, וכל ממונו תלוי בו, וכו' וכו' וכו'. וכל חייו תלויים בו. הוא מורה. וכן הוא מורה בחמץ שעבר עליו הפסח, אף ברכוש גדול. חמץ שעבר עליו הפסח, אסור בהנאה. יש אופנים שאפשר לבוא וכן להקל. איפה למשל? שבאמת הבעלים כן מכרו את זה. בצורה מסוימת, שלכתחילה לא מוכרים בצורה הזאת, אבל בדיעבד סומכים. למשל, יש כמה סוגי מחירה שמשתדלים לבוא ולעשות לכתחילה שבלכתחילה. זאת אומרת, לתת לגוי אפילו את המפתח של המחסן, איפה ששמת חמץ. אם אפשר לעשות כזה דבר. או לבוא ולומר לגוי, מתי שאתה רוצה אתה יכול לבוא לקחת חמץ. זאת אומרת שזה ייראה מחירה רצינית. איפה שהבן אדם לא עשה את זה. כל מיני דברים כאלו ואופנים כאלו. יש דרכים לבוא ולפתור. אז הוא מורה בחמץ שעבר עליו הפסח, גם ברכוש גדול. וכשאדם מורה להיתר, ואחד הנרגנים, מה זה הנרגנים? בן אדם, אתה יודע, מה שאתה לא תעשה, מתלונן. נרגן, מתחיל כתר, אתה כזה. איזה רב, אתה, איך התארת לעצמך את הפרה? שבוע שעבר שאלתי אותך שאלה על פרה, התרפת לי את הפרה, רק לעצמך אתה מקל. מה קשור? פעם, שבוע שעבר, הבאת לי פרה טרפה, עכשיו הפרה קשרה. בדיוק, זה מה שהיה עם שלומיאל בן צורי, עם זמרי בן סלו, שהיה נשיא בטב לשימוני. הוא בא ואמר למשה רבנו, זאת היא מותרת, קוזמי בצור מותרת לי? ואם תגיד שהיא אסורה, מי יתיר לך את ציפורה? מה קשור? ציפורה התגיירה, היא לא התגיירה. מה אתה? אבל משה רבנו נבהת מהדבר הזה, ולא יכל להורות. אז פנחס בא הגיע ולימד אותו, לימד לקח. לימד את ההלכה, בועל הרמית קנאים פוגעים בו. אז יש נרגנים כאלו שמערערים אחריו, כי הפסד ממונו התעתו. זאת אומרת, אתה יודע למה הרב הזה פסק עכשיו? פשוט, הרב הזה $10,000 שם על בהמה, שם על החתונה של הבן שלו, השקיע את הכסף שלו, כל חייו תלויים בזה, אין לברירה, הוא נהיה הרב חפיפניק. אבל אם אתה תבוא לתשאל אותו, פתאום הוא יחמיר לך. אדם שאומר את זה, הרי זה מן המערערים אחר רבם. מה זאת אומרת? אומר, אם אתה בא ואתה ממציא על הרב שלך, כמובן, החזון איש מדבר על רב, תלמיד חכם, ירא שמיים, פוסק הלכות,
ביישוב הדת, בלי לצערנו כל הרבני הציץ האלה, שצומחים כל יום ויום וממציאים כל מיני דברים. לא, הכוונה, הכל לפי אמות המידה של השולחן ערוך. אדם, ירא שמיים וכו' וכו'. והרב הזה בא ו... כן, כל מיני... איך אנחנו אומרים בהתרת נדרים? אי אפשר לנו לפורטם כי רבים הם. יש בכל נדרי שאנחנו אומרים ביום כיפור. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו לא יכולים לפרט את כל הנדרים, רבים הם. אז כל אחד ואחד, לא לפי כבודו ולא לפי מעלתו, שזה בכלל לא העניינים הללו. מדובר באדם תלמיד חכם שבא והורה לפי פסקי השולחן ערוך, והנרגנים מערערים אחריו. מדברים אחריו. כי הפסד ממונו איתתו, הרי זה מן המערערים אחר רבם. מה זה המערערים אחר רבם? אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין, דף ק"י עמוד א', אמר רבי אבאו, כל המערער אחר רבו, כאילו מערער אחר השכינה. אדם מערער אחר רבו. אומר, מה הרב שלי? לא יודע הרב שלי הזה. מה הוא עושה? איך הוא התיר לעצמו ככה לעשות כזה דבר? איך? אז כל המערער אחר רבו, כאילו מערער אחר השכינה, הוא מביא פסוק בספר במדבר, פרק א' פסוק ה'. וידבר העם באלוהים ובמשה. למה אל איתנו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. עם ישראל באו והתלוננו, פרשת חוקת. לא רוצים לחם הקלוקל, לא רוצים תמן, לא רוצים את הדברים האלה. כיתרו, נרגנו. אז אדם שמערר אחר רבו, כאילו מערר אחר השכינה. דרך אגב, יש כאלה שבגלל זה לא רוצים להיות רב של אף אחד. למה? לך תדע, על הצד שהוא יהיה רב של מישהו, ואותו תלמיד יתחיל לערר עליו, אז יגרום צער לשכינה, יערר אחר השכינה. לא צריך שיהיה לי רב, לא צריך שיהיה לי תלמידים, לא צריך כלום. במיוחד שאדם שלומד הלכות כבוד תלמיד חכם והלכות רבו, זה מאוד קשה, מורה רבך כמורה שמיים. אז הוא מראש מוותר, לא צריך שאני אהיה רב, או אני לומד עם כולם, אני חבר של כולם, אני הכל. אבל זה צריך לדעת באמת, שהבן אדם עושה את זה באמת, ולא בתוך תוכו מצפה שיכבדו אותו כמו רב, ופתאום שלא מכבדים אותו כמו רב, בגלל שהוא כמו חבר שלהם, או הוא נפגע ומקפיד, ועכשיו הוא בבעיה. אז זאת אומרת, אומר חזוני שאתה צריך לדעת, אם הרב התיר, בסייעת הדשמיים המיוחדת נגמר. אנחנו נסביר מה זה סייעת הדשמיים המיוחדת. היה חתם סופר, קדוש, קודש, קודשים, רבי משה סופר, לימד את התלמידים שלו הוראה, שיהיו מורה הוראות בישראל. אמר להם, תדעו לכם, שכששואלים שאלה שהיא הלכה למעשה, יש סייעת הדשמיים. כשלא שואלים שאלה הלכה למעשה, אין סייעת הדשמיים. תלמידים רצו לבדוק את זה. טוב, שלחו לו שתי תלמידי חכמים, המציאו לו איזו שאלה מסובכת, חתם סופר, חשב, ענה ככה, מותר. טוב, אחרי שענה מותר, הגיע תלמיד חכם, זוג תלמיד חכם שני. אומרים לו, כבוד הרב, על הסיפור הזה שאמרת מותר, לכאורה, מפה זה נסתר ומפה זה נסתר, פה זה לא נכון, פה זה לא נכון. אמר להם, אתם צודקים, טעיתי, אסור. איך שאמר אסור, חזרו הראשונים. כבוד הרב, איך אמרת אסור? הרי יש לנו פה ראיה, יש לנו פה ראיה. אמר להם, אתם צודקים, מותר. בעצם אמר להם, רגע, תעצרו. נכון, זה לא הלכה למעשה? אמרו לו, כן, נכון, הרב, איך אתה יודע? אמר להם, כי אין סייעתא דשמיא במה שלא הלכה למעשה. אז לכן, זה נראה לי מותר, נראה לי אסור, נראה לי ככה, אבל אם זה הלכה למעשה, לא היה יוצא תקלה. פעם אחת הגיעו לחתם סופר, איזו שאלה. שאלה, ילדה קטנה הגיעה, עם שאלה פשוטה. להסתכל מה זה סייעתא דשמיא ששואלים שאלות בהלכה. הילדה שואלת, כבוד הרב, אמא שואלת אם אנחנו יכולים לאכול ביצים עם חלב. זהו, זו השאלה. שאלה פשוטה. לא שאלה שצריך עליה תורה מסיני. אמר החתם סופר, לכי תגידי לאמא שאסור. אסור?
כן, תגידי לאמא שאסור. תלמידים התפלו, הרב, ביעתה בקוטחה, זה מושג בגמרא, כשרוצים לבוא ולהגיד דבר פשוט, אומרים ביעתה בקוטחה. מה זה ביעתה בקוטחה? ביצה בתבשיל של חלב. כמו שביצה מותר בתבשיל של חלב, ככה הדבר הזה פשוט. איך אתה בא ואתה אומר לי שאסור? אמר להם, נו, מה אתם חושבים? אני שמעתי פה מה שאתם לא שמעתם. מה כבוד הרב, רוח הקודש? אמר להם, לא רוח הקודש. הרי אני רב בעיר הזאת הרבה זמן. אף פעם לא שאלו אותי על ביצה, אם לאכול עם חלב. מה ש... כולם יודעים. ביצה, הכל. רק מה. ככל הנראה, אם באו ולשאול, כנראה הם באו לשאול את הביצה של החמין. בשלו חמין, עם בשר, עם עופות, שמו גם ביצים. אכלו את החמין ביום שבת. נשארו הביצים, רוצים עכשיו לעשות מהביצים עם גבינה. מה הדין? פוסק השולחן ערוך, ביורה דעה, הלכות בשר וחלב, סימן צדיקי סעיף ב', אם נתבשלה הביצה בקדרה עם בשר ואפילו בקליפה, אסור לאוכלה בקוטח. למה? כיוון שכל הביצה, כל הקליפה של הביצה, יש בה נקבים. נקבים, נקבים, דקים, שחודר התבשיל לתוכם. זה אומר שהביצה ממש בשרית. נהיה תבשיל בשרי. אמר להם, אם אתם חושבים שאני טועה, לכו אחריה ותראו. באמת, הולכים אחריה, הגיעו לבית, שואלים את בעלת הבית, נכון, נשאר לך ביצים מהחמין של שבת? אמר להם, בואי, נכון, איך אתם יודעים? בעלי רוח הקודש? אמרו לה, לא, אנחנו לא בזבזים את הרוח הקודש על הביצים של שבת. פשוט הרב שלנו בחוכמתו. זה נקרא לדעת שפוסק ידעת עשיית הדשמיה, מה לשאול, מה לחקור וכו' וכו'. ולכן אדם שפתאום רואה דברים כאלה, הרי זה מן המערערים אחרי רבם. ואמרנו מה שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין דף קי עמוד א', כל המערער אחר רבו כאילו מערער אחר השכינה. ואנו בטוחים בחכמים שהינם מורמים מפחיתיות כאלה. זאת אומרת שהם מורמים מעל הפחיתות הזאת, שהם יבואו להתיר לעצמם בשר לא כשר או כל מיני דברים שהם לא בסדר, אבל כלפי שוחד פתאום לא. בשוחד מה נתת לו 100 שקל, זהו, ההוראה שלו פסולה. מה ההיגיון בזה? תשובה, אין היגיון. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מכיר אותך יותר ממה שאתה מכיר את עצמך. ולא יחשדו בהם מלקטני הדעת, נעדרי בינה, אשר לא ידעו ולא יבינו נפש משכיל. אומר, אנחנו בטוחים בחכמים שלנו, שמורמים מפחיתויות כאלה, ולא יחשדו בהם מלקטני הדעת, נעדרי הבינה. דעת זה כאלה שלא יודעים, קטני הדעת, לא יודעים להפריד בין טוב לרע. רוצים את הדבר שלהם, נגמר. נעדרי בינה לא יכולים להבין דבר מתוך דבר. אשר לא ידעו ולא יבינו נפש משכיל. מה הוא אומר כאן? אומר, אדם שהוא משכיל, אדם שיש לו דעת, אדם שיש לו חוכמה, לא מחפש את המומים ואת הדמיונות של עצמו באחרים. הרי מה הוא אומר? אומר, אני נראה לי הייתי פוסק להקל. אז גם הרב פוסק להקל, אבל אני שהייתי פוסק להקל, זה לא באמת להקל, כי פשוט ראיתי הייתי רוצה סטייקים. אז כנראה גם הרב הזה רוצה סטייקים. באנשים, ההבנה שלהם, מה שהם לא מבינים, סימן שזה לא באמת אמיתי. סימן שזה לא קיים. אני זוכר, סיפרתי לאיזה יהודי אחד, שלצערנו קצת שטוף אחרי ענייני תאוות, ענייני של כסף ותאוות הממון בצורה נוראה. הספרתי לו שיש איזה רב אחד צדיק שהתקשר ליושב ראש הארגון של בעזרת השם, הרב ירון ראובן, ובירך אותו וכולי וכולי על הספר החדש שהוא ראה, עשה מדבר, להגע מים. אז אך שאמרתי לו את זה, אמר לי, כן, נו, וכמה הוא ביקש?
כמה הוא רצה כסף, שלא הוא לא רצה כסף. אמר לי, נו, לא הקשבת לסוף השיחה, מה היה שם בסוף השיחה? אמרתי לו, לא, לא רצה כסף. אמר לי, טוב, מה הוא כן רצה? אמרתי לו, להגיד חזק וברוך, להגיד תודה רבה. שהוא ראה את הספר, הוא שמח בספר. אמר לי, אתה לא מבין, מה יצא לו מזה? בסדר? מה יצא לו מהטלפון? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אתה יודע מה יצא? ככה, אם יש לו מנוי חודשי חינם לשיחות, אז הוא לא הפסיד כל כך הרבה, אבל אם אין לו, כנראה הוא שילם על זה 1.5 שקל. כן, אבל מה הוא הרוויח בחזרה? שהוא אמר תודה, שהוא שמח יהודי. כמה זה בשקלים? כמה זה? לא מבינים, לא יכול להיות, למה? הוא במוח שלו, אם אני מרים טלפון למישהו, אז זה כמו מכונה של פחיות, אני מכניס שקל כדי להוציא פחית. לא יכול להיות דבר כזה. עכשיו אתה אומר לו, לא קרה כלום. לא נכון. לא קרה, אתה לא שמעת טוב. אני אומר לו, אני יודע, אני הייתי בשיחה. לא. ממש, כאילו, ריבון העולמים. עכשיו זה עוד יותר. כל הרבנים בעולם, הוא הופך אותם בבת אחת לאנשים שמשתוקקים ומתאבים לממון, שלא יכול להיות שהם יבואו וירימו אליך טלפון ויגידו לך, או, מה נשמע, מה שלומך, אנחנו אוהבים אותך, אוהבים את הספרים שלך, בטוח זה בגלל הנגיעות. הוא אומר, אדם שחושד בהם, אז אדם שחושד ככה, קודם כל הוא מיירה אחר רבו. והם בוטחים בחוכמתם, וכביכול החכמים הם לא מורמים. והם נקראים קטני הדעת, נהדרי הבינה. ילד קטן, הוא לא מבין מה שהוא לא מבין. תתחיל להסביר לילד קטן שרוצה עכשיו שוקולד. תתחיל להסביר לו, יאלו, יש לך שיניים, יש לך חורים בשיניים, יכול להיות לך כאבים, יכול להיות לך כאבי בטן, מרוב השוקולדים שאכלת, יכול להיות לך תולעים. תתחיל להסביר לילד. אתה יכול לתת לו הרבה טעמים לאסור, אבל הטעם של השוקולד גובר על הכל. זה בדיוק הנקודה פה. מגיע בן אדם, הוא אומר לך, מדבר, אתה מנסה להסביר לו, לא, קטן הדעת ונהדר הבינה. הוא לא מבין. לא מבין. תבין, יש פה תלמיד חכם, יש פה מורה הוראות. אי אפשר לבוא ולהתיר מעצמך. כן ולא, וכן ולא. מה כן ולא? אם יש פה מורה הוראה, יש פה... נגמר. זה בעצם הנקודה שהיצר הרע לצערנו הצליח בסיפור הזה, בשוחד הזה, שאנשים באים וחיים את השוחד, עד כדי כך שכשהוא רואה רב שאולי הוא עושה משהו בסדר, או, הרב הזה הכי גרוע, למה? לך תדע מה הוא עושה בחדרי חדרים. אם רואים מפורש שמישהו מוציא לו איזה 100 דולר, אז אתה אומר, הוא לקח רק 100 דולר. אבל הרב הזה שלא מסופר עליו כלום, לך תדע מה קורה שם בחדרי חדרים. למה קורה שם? ואם הוא אמיתי, הוא אומר, כי אני לא הייתי מוכן לבוא ולעשות ככה בלי שישלמו לי 1,000 דולר, 2,000 דולר, 3,000 דולר. אני לא הייתי מוכן. בסדר, למה אתה חושב שאתה צדיק כמו הרב? פה הגאווה נכנסת. פה הגאווה. זה הנקודה. והנושא הזה של הגאווה, בדיוק היום היה סייעתא דשמיא ש... עבדנו על עוד איזה שיעור מיוחד של הרב ירון, פרשת שלח. כל הפרשה שם מדברת, בספר החדש, בעזרת השם, שיצא של שיחות, שיחות פרשת שבוע של הרב ירון ראובן, יושב ראש הארגון, בקרוב בעזרת השם. כל הפרשה שם, כל הדרשה שלו מדברת על זה, שאתה עם המוח שלך, תבין שהוא שלך ורק שלך. אל תנסה עם המוח שלך לבוא ולהגיד, אני אבין את אלוקים, אני אבין את המצוות של אלוקים. מצלופחד. צלופחד, מקושש עצים. אמר, טוב, אני אעשה חילול שבת כדי לעשות קדושה, כדי לסדר, בשביל מה? בסוף סקלו אותך באבנים, בשביל מה? זה בעצם הנקודה שכשבן אדם מבין שהוא לא מבין, זה הברכה. אבל אם בן אדם, הוא בטוח שהוא מבין כל דבר, כן, אני מבין את אלוקים, מבין שכר ועונש, מבין גיהנום, מבין הכל. אז הוא הופך את אלוקים למוגבל. לצערנו נפגשנו באיזה כופר, עשינו עליו כמה שיעורים אחרונים,
על הספר שלו, על הכפירה, שכל הספר שלו מבוסס על זה שכן, הקדוש ברוך הוא צריך אותנו, צריך אותנו, למה? כי הוא לא מבין, איך יכול להיות שהוא לא צריך אותנו? כי הוא עוד פעם, הוא דן לפי המוח שלו את הקדוש ברוך הוא. ומצאתי דבר מופלא במדרש. המדרש אומר, מדרש רבה פרשת כי תישא, פרשה מ"ב סימן ג', אומר הקדוש ברוך הוא לנביא הושע בפרק ז' פסוק י"ג, אוי להם, למי זה אוי להם? לעם ישראל, כי נדדו ממני, עזבו אותי, שוד להם, יהיה להם שדידה, יבואו אליהם שודדים, כי פשעו בי. עכשיו הוא לא מסביר עד עכשיו מה הם עשו, אוי להם כי נדדו ממני, שוד להם כי פשעו בי, אבל הוא לא אומר באיזה צורה הייתה הנדידה ממנו, איזה צורה הייתה הפשיעה, משהו קצת יותר ספציפי. מה היה? אומר הקדוש ברוך הוא, ואנוכי אפדם והם דיברו עליי כזבים. אומר, אני פודה אותם מהצרות שלהם והם דיברו עליי כזבים. ומה כזבים דיברו על הקדוש ברוך הוא, שואל המדרש? איזה כזבים דיברו? מה אתה יכול להגיד על הקדוש ברוך הוא כזבים? דרש רבי עקיבא, אמרו, וכי עמנו היה עסוק? עם עצמו היה עסוק. לעצמו פדה ולא פדה אותנו. מה זאת אומרת? אמרו עם ישראל על הקדוש ברוך הוא, וכי עמנו היה עסוק לפדות אותנו ממצרים לטובתנו? עם עצמו היה עסוק, לעצמו פדה ולא פדה אותנו. זאת אומרת, במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא היה צריך לצאת ממצרים, לא אנחנו. הוא עשה טובה לעצמו, לא היה לו כיף שם, לא היה לו נחמד, אז הוא אמר, יאללה, אתה יודע מה, נמאס לי להיות פה, יאללה, בוא נוציא. אתה יודע, יאללה, נוציא גם את עם ישראל. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא, שם אותו במוח שלך, מייצר לך איזה אלוה נחמד כזה, במושגים שלך איזה בובה כזאת, ואתה אומר, כן, אתה יודע, לא היה לו טוב במצרים, הוא לעצמו עשה את זה. הוא לא באמת לנו. נזכרתי אז בדברי הגמרא במסכת ברכות בדף מ"ח עמוד א', הגמרא אומרת, אורח טוב, מה הוא אומר? איך אתה יודע אם האורח שהערכת אותו, אתה יודע אם הוא טוב או אורח רע? הנפקמינה, אם פעם הבאה גם לארח אותו. אורח טוב, מה הוא אומר? כמה טרחות טרח בעל הבית בשבילי, כמה בשר הביא לפניי, כמה יין הביא לפניי, כמה גלוסקאות, לחמניות, מתוקות, פרנות, כמה גלוסקאות הביא לפניי, וכל מה שטרח לא טרח אלא בשבילי. אבל אורח רע, מה הוא אומר? מה זה אורח רע? מה טורח טרח בעל הבית זה? מה הוא עושה סיפור? כמה טרחת בחייך? מה טרחת? פת אחת אכלתי, מה אכלתי? חתיכת לחמנייה? חתיכת בשר אחת אכלתי, כוס אחת שתיתי. כל מה שטרח בעל הבית לא טרח אלא בשביל אשתו ובניו. וזה ממש אורח רע, למה? הקדוש ברוך הוא ברא עולם כל כך נפלא, ברא בריאה, נתן לנו שכר, נתן לנו מצוות, נתן לנו גן עדן, נתן לנו גיהנום. אמר לאדם הראשון, מובא במדרש רבה, בתחילת הפרשה, בבראשית, אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, תן דעתך שלא תחריב את עולמי, תעשה טובה, תן, אני בניתי לך, הבאתי לך, עשית הכל. מה מגיע איזה אורח רע אחרי 3,333 שנה? מה הוא אומר? או, זה לעצמו. זה לעצמו הוא עושה. או, אתה יודע, המשפחה, תהיה אורח טוב, תבין. מה אומר פה רבי עקיבא? אומר רבי עקיבא, ואנוכי אפדם והם דיברו עליי כזבים. כזבן נהייתם, כזבנים נהייתם. מה אתם מדברים כזבים על הקדוש ברוך הוא? מה אתם מדברים, מעיזים לדבר כזבים על הקדוש ברוך הוא? מה, הקדוש ברוך הוא היה מוגבל? מה, הוא היה מקבל מכות מהמצרים? אבל מה לעשות, לצערנו הדבר הזה, הדרך הזאת תופסת. תופסת, כן, למה לא, כן, תבוא, תדבר כזבים על הקדוש ברוך הוא. איי, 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 כמו שאמרו בגמרא, מי כמוך באילים השם, מי כמוך באילמים השם, ששומע חרפתו ושותק. מלך עלוב, הקדוש ברוך הוא. מעליבים אותו, כל אחד מייצר לו אלוה אחר.
זה אומר כן, עזוב, אלוקים לא עשה לך כלום, זה השני אומר בכלל אין גיהנום, השלישי אומר, אתה יודע, אלוקים השם בכל זה שאתה עושה עבירות, זה מלך עלוב. כיוון שכבר דיברנו בשטות הזאת, שמשהו בא ואמר, אנחנו נסיים גם עוד בשטות אחרת שלו, שאומר אותו האיש, שמעתי שהרב יוסי מזרחי מכנה אותו סנטה קלאוס, את הפרידמן הזה, שהוא... וזה על השטות הזאת, שהוא כתב בספר שלו, שאין עונשים בגיהנום, זה רק הרגשה לא נעימה, בושה וכדומה, קצת הדעת, אתה מרגיש לא שייך, כאילו אתה יודע, כאילו נכנסת לאיזה סופר פרם, שלא מכירים אותך, כאילו זה המקסימום. וגם זה רק 12 חודש, אחר כך כן, כמובן מוצאים אותך ישר לסופר פרם שאתה מכירים אותך. ו... אז יש במדרש בפרשת השבוע, פרשת פיקודי, פרשה נון א' סימן ז'. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אברהם אבינו, קודש הקודשים הזה, שבעצם אנחנו כולנו צצאים של אברהם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, עם ישראל יחטא, תדע לך. עם ישראל יחטא במשך השנים. במה אתה מבקש שישתעבדו בניך? תבחר. גיהנום או שיבוד מלכויות? תבחר. עכשיו בוא נחשוב לרגע מה זה שיעבוד מלכויות. בוא נתחיל ללכת אחורה. כל השלטון היום של האסלאם שמצר לישראל זה גם בכלל זה. כל השלטון של אמריקה שאסור לבנות בשטחים, אל תעשו, אסור לסגור מרפסת, שטחי יהודה ושומרון, שטחסי, שטחי, הכל זה, הכל זה, הכל זה שיעבוד מלכויות. נלך קצת יותר אחורה, 70 שנה ויותר. כל המלחמות שהיו באחרונה עד ה-70 שנה מקום המדינה, כל זה שיעבוד מלכויות. השואה זה שיעבוד מלכויות, אינקוויזיציה זה שיעבוד מלכויות, כל הפרעות, תפחי, תפתת, הכל שיעבוד מלכויות, הפרעות שהיו לפני, הפרעות שהיו אחרי, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, כל הזוועות שהיו, כל הזוועות שהיו עם שונאי ישראל באוקראינה, עם שונאי ישראל בארצות ערב, עם שונאי ישראל באירופה, עם שונאי ישראל בארצות המזרח, כולם, כולם בכלל שיעבוד מלכויות. הקדוש ברוך הוא בא ואומר לאברהם, תבחר. מה אתה בוחר? גיהנום לעם ישראל, שזה יהיה העונש שלהם? כמובן הוא לא פותר מהגיהנום הפרטי לכל אחד ואחד. הוא בא ואומר, איזה סוג עונש אתה רוצה שנביא לעם ישראל, שזה יהיה כעונש כללי לכל העם? למשל, מגיע התקופה של חורבן בית המקדש, אין בעיה, לא נחרב בית המקדש, ממשיך, אבל כל העם יישרף בגיהנום לדורי דורות. או שיעבוד מלכויות. אמר רבי חנינא בר פפא, אברהם בירר לו שיעבוד מלכויות. עכשיו אברהם, מה? לא יודע מה זה גיהנום? למה הוא לא בחר להתייעץ עם הפרידמן הזה פשוט, הלו? תבחר גיהנום, זה רק הרגשה של איש האיכות, וזה, מה? שווה שיעבוד מלכויות? שווה כל האיסורים, שווה כל הגלויות, שווה כל ה... עול וכל המיסים וגירוי ספרד והמלכה איזבלה והמלך פרינאנד והאוטו דה פה, כל התקסים הנוראים שהיו שורפים שם יהודים למוות, או גיהנום? שוב פעם, זה לא שאחרי שהוא בחר שיעבוד מלכויות זה לא יהיה גיהנום. הכוונה, העונש לכלל העם. מה אתה מעדיף, אברהם? שיבואו גויים ויהרגו אותם בכל מיני מיטות משונות וכדומה, שזה שיעבוד מלכויות, או לא, אף אחד לא יבוא, יגיעו לשמיים, שם נכסח אותם, שם נגמור אותם. אמר רבי חנינא בר פפא, אברהם בירר לו שיעבוד מלכויות. והוא מביא ראיה, שנאמר, אם לא כי צורה מחרם, מי זה צורה מחרם? ספר דברים, פרק למד ב' פסוק למד, זה אברהם שנאמר עליו בישעיה פרק נ"א פסוק א', הביטו אל צור חוט צוותם והשם יסגירם שהסכים הקדוש ברוך הוא אחריו. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כל הכבוד, בחרת טוב, בחרת טוב שבחרת שיעבוד מלכויות. ודי בזה בשביל לבוא ולומר את הנקודה הזאת שלצערנו, לצערנו, לצערנו, הרבה אנשים לא יודעים.
נחזור חזרה לדברי החזון איש, ונסיים בזה שהוא אמר, ולא יחשדו בם אלא קטני הדעת, אדם שחושב מחשבות שאולי הרב שלו, כן, הוא לא בסדר, הוא נגוע, יכול להיות שהוא עושה כזה דבר, הוא ככה, הוא זה, הוא זה, הוא זה. אז זה אדם שנקרא קטן הדעת. הדעת שלך מצומצמת שאתה מנסה להבין את הרב שלך במושגים שלך. נעדרי בינה, נעדר בינה. זה הנקודה, כמובן שוב פעם התגשנו ואמרנו, לא מדובר חלילה שאדם עובר עבירות וכדומה, הכל לפי אמות המידה של השולחן ערוך, ועשה לך רב, יסתלק מנך ספק, מן הספק, צריך שבאמת יהיה לו רב, ולא חלילה ערב רב. השם מזכנו שנזכה להגדיל תורה ולהדירה, לעשות רצון השם כרצונו, אמן כן יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.